אבא, חלפו כבר 4 שנים מאז נפטרה. השנים לא מעקות את הכאב והגעגוע. אנחנו ממשיכים בשגרת חיינו כפי שרצית, כי איך נהגת תמיד לומר, כל סנסציה נמשכת 24 שעות. אני קצת אספר לך מה קרה איתנו בשנה האחרונה, כי זה בטח מה שהיית רוצה לשמוע. אמא מרגישה הרבה יותר טוב אחרי הניתוח, צועדת כל בוקר, הבית נקי ומסודר כמו מוזיאון, ולאחרונה החליפה אפילו את המקרר. כל שבועיים מתכנסים כל הילדים והנכדים לארוחת צהריים על מנת לשמור על המסורת ולהתענג על המאכלים, ואפילו מוותרים על הטיול בשבת למען מטרה זו. איריס עושה חי בעבודתה החדשה וקוצרת תשבחות ופרגון, הן מהמודרכים על ידיה והן מהממונים עליה. מיקי שוב רווק מאושר, חזר לסוויטה בזיכרון לאגור כוחות לפני שימשיך לפרק ג'. רועי הנכד הבכור שלך הוציא לפני שבוע ראשון נהיגה ואוטוטו מסיים י"ב ומתגייס לצבא. אורי התבגר והפך לאלן הצעיר, יובלי החייכנית גדלה, וגל הקטנה, איך דודה מרגלית נהגה לומר, שד רד. אני, אבא לא תאמין, עוד שנה מסיים תואר ראשון בעניין עסקים, ובפנטז כבר על התואר השני. מכבי נתניה שלנו ירדה ליגה ועלתה תוך שנה חזרה לליגת העל. שעוד שבוע תתמודד בגמר גביע המדינה, אני ובר מאוד מתרגשים לקראת המעמד. הכיסא שלך, כמעט לא שומעת. הסוח שלך, רועי. הכיסא שלך בבית כנסת עדיין שמור, ואמא מתעקשת לשלם עליו כל שנה. אני ובר משתדלים ללכת כל שבת לבית הכנסת. שמי, לא שומעת. אני שותת מצוין. לבית הכנסת על מנת לשמור על הדרך שלך ועל מסורת ישראל. נינה מנהלת צהרון מצליח שזוכה לפרגון מצד הורי הילדים. נראה ששנה הבאה הוא הולך אפילו לגדול. בר שלנו לא מפסיק לגדול, כבר מתנסה לגובה של 1.85 מטר ונועל נעליים מידה 46. ביום חמישי הקרוב יעשה את הבגרות הראשונה שלו. לשירלי הייתה השנה בת מצווה מאוד מרשימה, חבל שלא זכית לשמוע אותה שרה, בטח היית מתמוגג מנחת. הילי הקטנה שלנו כבר בשנתיים וחצי מתוקה מאוד, שאם היית רואה אותה בטח היית אומר לה, יא ביי. אבא, לפני כחודשיים נוספה לך שכנה חדשה, דודה מרגלית שלחה לעולמה. לאמא היה מאוד קשה, ועד עכשיו קשה לה לעבור ליד הבית המוגף התריסים. זהו אבא, עד כאן להפעם, נוח בשלום על משכבך, עדכון נוסף, שנה הבאה. מה כיסאים? מה כיסאים? יפה מאוד.